אלון חזן, טוב מאוד לברקוביץ', ברקוביץ' צריך מסירה קצרה אחורנית, זה מגיע לך מזרחי, איזה שער. דקה 20, וסוף סוף אלון מזרחי כובש, לאחר שלא עשה זאת במשך שלושה משחקים, שניים בליגה ואחד באירופה. עכשיו אתר, תרגיל יפה שלו, מוסר את הכדור לברקוביץ', מישהו צריך לעזור לו שם לברקוביץ', ברקוביץ' מנסה לעשות זה לבד, ברקוביץ' בתוך הרחבה, משאיר את הכדור לאתר, ואתר בועט, פנימה! 2-0! איזה יופי של כדורגל! ברקוביץ' ואתר! 5 דקות חלפו מן השער הראשון, ואתר הולך לקבל את החיבוקים שלו, אבל הרבה מאוד מן החיבוקים מגיעים גם לאיש שנמצא איתו עכשיו בתמונה, אייל ברקוביץ'. הפריצה המצוינת של אייל ברקוביץ' שתייטע במגן שלו, מושך ימינה, איך שהוא רואה את אתר מאחורי הגב, נותן לו קצרה ואתר מוצא את הפינה. יופי של שער, 2-0. עכשיו זהו רוני לוי שלוקח. ברקוביץ' מצד ימין. אלון חזן, מזרחי נכנס עכשיו לרחבה, וקבל את הכדור מזרחי! הכדור בפנים! 3-0 לחיפה! עוד אחד של האווירון! ואנחנו בדקה 27. 27. חגיגת כדורגל בחיפה. 3-0 בתוך 7 דקות. גם את המהלך הזה התחיל ברקוביץ' שנתן את הקטנה לאלון חזן. אלון חזן הולך ישר אל הראש של מזרחי ומשם לפינה. חיפה 3, חולון 0. אתר מחפש שחקן פנוי ברחבה, אולי יעשה תרגיל וינסה לעשות זה לבד. הנה הפריצה של אתר, כדור רוחב, מי יפקיע? 4-0! ברקוביץ', האיש שבישל את שני השערים הראשונים והתחיל את המהלך שהביא לשלישי, מתכבד בכיבוש השער הרביעי. חזן, שולח טוב מאוד את הולצמן. הולצמן יש את אלון מזרחי, הולצמן מנסה לעשות זה לפת, והולצמן כבש! השער הראשון של הולצמן בליגה במדי מכבי חיפה, ו-5-0.